שכוח לרב קרדוב, השליטה. אלה, אני לא אבוא לפה יום שני ככה, אתה מברך אותי כל הזמן, זה... פרשת וירא. כי ידעתי למען נצווה את בניו ואת ביתו. אומר רש"י, לשון חיבור, כי ידעתי. אבל הרמב"ן אומר משהו אחר, הוא כותב, הנכון בעיניי, שהיא ידיעה ממש, וירמוז כי ידיעת השם היא השגחתו בעולם השפל, והעניין הוא לשמור על הכללים, וגם בני אדם מונחים בו למקרים עד בו את פקודתם. אבל בחסידיו יסום ליבו לדעת אותו בפרט, להיות שמירתו דופקה בו תמיד, לא תיפרד הידיעה והסחירה ממנו כלל. ואומר הרמב"ן, קיצור, הרמב"ן מחלק פה שתי דברים. הוא אומר, רוב העולם, הקדוש ברוך הוא לא משגיח עליהם. אין השגחה. עד מתי? לעת בו את פקודתם. אבל אצל החסידים, הקדוש ברוך הוא שומר עליהם שמירה חזקה מאוד, דפקה תמיד מאוד. כי ידעתי ושון ידיעה, אני יודע אותו ואני שומר עליו. רגלי חסידיו ישמור. והוא מביא פסוקים, כתוב, אין השם אל יריעיו, השגחה פרטית, אומר הרמב"ן, זה רק לחסידים. רק למי שקרוב לקדוש ברוך הוא. וזה פלא גדול, כולם פה באים מטענות, כי הרמב"ן בעצמו בפרשת בו כותב, שאין טבע במנהגו של עולם, לכל עם ישראל, בין ביחיד, בין ברבים. בפרשת בו הוא כותב שכולם מושגחים, אין דבר כזה טבע. אצל עם ישראל אין דבר כזה טבע, כולם מושגחים בפרשת בו. ומי שלא מאמין בזה שהכל ניסים, אז הוא חס ושלום כופר בתורה, חס ושלום. אז זה סתירה ברמב"ן. אז בואו נראה קצת, נבהר את זה. אתם יודעים, עיקר העיקרים, והרמב"ן מפליג מאוד וכותב שמי שלא יאמין בזה, על הצד השלילי של הדברים, כתוב בפסוק, ואמרו על כל הגויים, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת, ואמרו על אשר עזבו את ברית השם, אלוהי אבותם. תראו מה זה. שכולם יראו, כל הגויים יראו, למה נהיה לעם ישראל ככה? בגלל שהם עזבו את השם. עד כדי כך. ובקיום העיקר לטובה, כתוב, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם עליך, ויראו ממכה. בצד הטוב, כולם ידעו וכולם יראו שהקדוש ברוך הוא משגיח על עם ישראל. ובצד הרע, גם כולם יראו וכולם ידעו שהקדוש ברוך הוא משגיח על עם ישראל. אתם יודעים, מה המושג שאומר משגיח? מה זה משגיח? יש משגיח בישיבה. אנחנו יודעים מה זה משגיח בישיבה. מה זה שמירה? המשגיח בישיבה הוא שומר על הבחורים, מה הוא עושה? ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז בואו נלמד קצת. משגיח, הכוונה, שורש המילה זה כמו מגיח. דבר שמתגלה. דבר של כמו שור שנוגח. הוא עשה פעולה. זה דבר שהוא מחוץ לסדר. מה זה מגיח? משגיח זה בא, מחדש דבר, מתפרץ, משהו חדש. משגיח, מה הכוונה? אתם יודעים, השין זה עוד של פעולה. שיעבוד, שחרור, כן, היית עבד, היית, עכשיו אתה משתחרר. כן, לא כמו העברית שיש היום. היום המציאו כל מיני שינים, כל מיני שדרוג, לקחו את התורה שלנו, עשו את הפלסטר. אבל האמת היא שהמילה השגחה זה תגובה מיידית. למה? למה צריך תגובה מיידית? למה צריך שהקדוש ברוך הוא ייתן, יעשה את תגובה מיידית על הדברים שאנחנו עושים? למה? כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה להשאיר את הדברים שימשיכו לפי טבעם, לפי הזרם. והקדוש ברוך הוא יש מהלך. אם אנחנו סוטים מהמהלך, אז הקדוש ברוך הוא מגיב, מחזיר אותנו בחזרה. זה נקרא השגחה. נכון. אדם רוצה לעשות עבירה פלונית, ההשגחה עוצרת אותו. שהוא לא יעשה. למה? יצאת מהמהלך? איך אנחנו אומרים? משגיח מן החלונות,
מציץ מן החרקים. כביכול הקדוש ברוך הוא משגיח מן החלונות, הוא לא נמצא בעולם, הרי התאל מסתתר. אז כל הפעולות האלה, מציץ, מציץ זה מתגלה, משגיח זה גילוי. אתה יודע, אצלנו זה בדיוק הפוך, אצלנו משגיח זה שומר, כמו שאמרת. אבל זה לא נכון, זה לא שומר. משגיח זה עושה פעולה להחזיר אותך בחזרה. זה נקרא משגיח. זה הכוונה שהקדוש ברוך הוא משגיח עלינו. שאתה לא תסתה ימין ושמאל. וזה לשון הרמב"ן. נכון, אמרתי. נכון, זה הכוונה. שעושה פעולה להחזיר אותך למוטב. זה נקרא משגיח. הרמב"ן כותב שהקדוש ברוך הוא שומר מדקדק עם סביביו, עם החסידים שלו, כחוט השערה. כתוב סביביו נסערה מאוד. למה? כי זה המרכז. אתם יודעים, מהמרכז, אם אתה יש שינוי קצת מהמרכז, אז במקום אחר זה יש שינוי גדול מאוד. מרכז. הקדוש ברוך הוא יש סביבו צדיקים, חסידים, שעל ידיהם הוא מנהיג את העולם. על ידיהם הוא מנהיג את הבריאה. עד אלה תולדות השמיים והארץ בעברם, מה תקריא בעברם? אלא באברהם. עכשיו לכן, אם הקדוש ברוך הוא נתן לאברהם את האפשרות להנהיג את הבריאה, מלכות בבריאה, זה לחסידים שלו, אז כל פעולה קטנה שהם יוצאים מההנהגה, הוא צריך להחזיר אותם למסלול. לכן, אתם יודעים, על כל חטא קטן שהם עשו האבות הקדושים, כל חטא קטן נענשו לדורות. למה? כי הם המרכז, הם ההנהגה של הבריאה, הם המלכות של הקדוש ברוך הוא. כי בצלם אלוהים ברא את האדם. הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים, הצלם, הדמות של הצלם, עשינו את זה שבוע שעבר שיעור שלם, אבל הצלם, עם הצלם הוא ברא את העולם. הוא הסתכל על האדם השלם בצלם, וזאת היא התורה, ועל ידה הוא ברא את העולם. הסתכל באורייתא, הוא ברא אלמה. לכן יוצא שהמציאות של האדם השלם, אם היא טיפה זזה, הקדוש ברוך הוא משגיח עליה מאוד, מחזיר אותה למקום. לא נותן אפשרות שזה לא ילך כמו... לכן הקדוש ברוך הוא מדקדק עם זה. כל סטייה קלה יכולה לשבש את כל סדר העולם. אתם יודעים, משה רבנו, למה הוא היה כבד פה או כבד לשון? למה? בגלל משה רבנו, הפירוש האמיתי, יש כמה פירושים, אבל הפירוש האמיתי, שמשה רבנו הוא היה כמו הבורא. היה לו בחינה שהוא היה כמו הבורא. לכן כל מילה שהוא אומר זה בורא את העולמות, בורא את העולם. לכן הוא לא יכול להגיד מה שהוא רוצה. כל המילים שלו שקולים, הכל אצלו מדוד, שקול. למה? הוא כבר נמצא בהשגחה העליונה. לכן הוא לא צריך ללדת, לא צריך להוליד ילדים. למה? כי הוא נמצא בבחינה של כבר של המלכות העליונה. הוא כבר נמצא במקום שאין לו צורך להוליד ילדים, הוא כבר נמצא כבר במקום של בריאה, של בורא. כתוב שהמלאכים ראו את משה רבנו, חשבו שזה בורא עולם. כי הקדוש ברוך הוא באמת נתן לנו את האפשרות לברוא את העולם. וזה נקרא השגחה. זה תגובה, צריך פה תגובה, למה? וזה עומק דברי הרמב"ן. הרמב"ן כותב שההשגחה זה שהאדם שמור על ידי בורא עולם, ואם יסתה, בורא עולם מחזיר אותו. זה מה שהוא אומר. הנכון בעיניי, שיהיה הידיעה בו ממש, ירמוז, כי ידיעת השם שהשגחתו בעולם השפל, רוב העולם זה לשמור את הכללים. כתוב, הקדוש ברוך הוא משגיח הבני אדם, נכון? כתוב את זה, אנחנו נקרא את זה בראש השנה, אנחנו קוראים את זה. שהקדוש ברוך הוא משגיח הכל בני אדם. אומר הרמב"ן, איך זה יכול להיות? הרי אנחנו רואים שהוא לא משגיח על כולם, משגיח רק על החסידים, רק על מי שמניק את העולם הוא משגיח. לא על כל בריאה. אז אומר הרמב"ן, שעד בוא עת פקודתם, הוא מניח אותם למקרים, מה זה עת פקודתם? מתי שבן אדם נפטר, אז הקדוש ברוך הוא מראה לו את ההשגחה. אז הוא מראה לו את כל הדברים שהוא עשה, והוא צריך לתקן, יחזור בגלגול, כל הדברים, ההשגחה ניתנת אצל הבן אדם, מתי? בעת פקודתם. אבל הצדיקים והחסידים, זה רוב העולם, אבל הצדיקים והחסידים, מי שקשור באמת לבורא עולם, אצלו זה כל הזמן יש השגחה. כל הזמן.
זה כן, זה יש לנו בראש השנה. איך אנחנו אומרים בראש השנה? היוצר יחד ליבם המבין את כל מעשיהם. אבל תראו צד הצדיקים, אברהם, וכי מכסה אני מאברהם אשר אני עושה, כי ידעתיו, אני חיברתי את עצמי אליו. אתם יודעים, היום אין לנו את האבות הקדושים. היום אין הצדיקים ואין את החסידים האלה. אבל היום ההנהגה הפכה להיות שלנו, של כלל ישראל. היום כל ההנהגה נמצאת אצלנו. כל ההנהגה נמצאת אצלנו עכשיו. עם ישראל, אנחנו נהיינו הצדיקים ואנחנו נהיינו החסידים. ולכן ההשגחה עלינו היא נהייתה סביבה מסערה מאוד. עכשיו זה אצלנו, איך כתוב ישראל אשר בך אתפאר. לכן לא יעזור. לא יעזור לנו אם נעשה סטייה לפה או סטייה לשם. זה נראה לנו שזה יעבור חלק, זה לא יעבור חלוק. מה? כן, ברור. עד היום ההנהגה הייתה הולכת דרך האבות, גם היום. ובזמן הזה, איך כתוב, אנחנו אומרים, אמר הקדוש ברוך הוא בגמרא לאברהם אבינו, בניך חטאו. כן, אנחנו אומרים אלוקינו ואלוקי אבותינו. ההנהגה נמצאת אצל האבות, אבל כמו שהיא נמצאת אצל האבות, היום היא נמצאת בכלל ישראל. בזה חז"ל אומרים, וככל שאנחנו שומרים, ככה אנחנו שמורים. אדם רוצה להיות שמור, אדם רוצה להיות בהשגחה פרטית, אדם רוצה לקבל את כל המציאות שהשם שומר עליו, אתה בעצמך צריך להיות שומר. איך אמר הקדוש ברוך הוא? נרי בידך ונרך בידי. אם אתה שומר את נרי, אני שומר את נרך. שבני אדם מונחים למקרים ודרך הטבע, למנהגו של עולם, אוי ואבוי, חד ושלום, כאילו אדם נמסר לרשות אחרת, חלילה. אתם יודעים, יש שומר חינם ויש שומר שכר. שומר חינם הוא מתנהג רגיל. אתה יודע, זה שומר חינם, הוא לא צריך להשקיע בשמירה. כן, אם נגנב ונאבד, הוא פטור. הוא רק צריך לשמור, רק שהוא לא יפשע בשמירה שלו. שומר חינם, הוא לא מתנהג רגיל. אבל שומר שכר חייב לשמור במיוחד. חייב לשמור את הכללים. למה אני צריך להשגיח על זה? למה הקדוש ברוך הוא משגיח עליי? הקדוש ברוך הוא בחר בנו שאנחנו נהיה השומר שכר שלו. ומי שלא מאמין, אומר הרמב"ן, חד ושלום, אין לו חלק בתורה, בתורה. אדם אומר, העולם כמנהגו נוהג, אין לו חלק בתורה, הרמב"ן כותב, אלא הכל ניסים. היום הניסים, כביכול. היום איך כתוב על אברהם, ויוצא אותו החוצה. אנחנו לא חיים בעולם הזה כמו עולם כמנהגו נוהג. אותנו, הקדוש ברוך הוא, הוציאו אותנו החוצה מהעולם הזה. אנחנו חיים במציאות אחרת לגמרי. והראה אותו מאותה מערכת שמנהגו של עולם, ואנחנו חיים, אתם יודעים, אנחנו חיים עכשיו במציאות אחרת לגמרי. נתן להם נחלת גויים. תראו מה זה. ומה המציאות שלנו היום? מצוות. כל העולם הזה כולו מצוות. מצוות ועוד מצוות ועוד מצוות ועוד מצוות. אתם יודעים, שכר מצווה בהי העלמה, לקה. למה אין? למה יש שכר על המצוות? כי כל השכר שלנו על המצוות זה חיית המתים, העולם הבא. אין לך כל מצווה ומצווה שאין לה מתחיית המתים. כל מצווה שאתה עושה זה הכל לתחיית המתים, כל דבר. למדתי, נכון, מה זה שכר מצווה מצווה? הכוונה שאין שכר על המצווה, אבל אני בתוך המצווה אני אגלה לך את הטעם של המצווה. זה נקרא שכר מצווה מצווה. אתם יודעים, אני לומד עכשיו הלכות תפילין בליקוטי הלכות של הרבי נתן. אז הוא כותב שהמהלכים שלמים יש לו על תפילין, אבל אחד מהניסודות שלו שהוא כותב, שאחד שרוצה לזכות למציאות של חיי עולם הבא, למציאות של חיים כמו עונג שבת, כמו שזה מעין עולם הבא, אז יש לו אפשרות לקבל מציאות של חיים נצחיים,
יש לו אפשרות אחת, שתי אפשרויות יש לו. או ללכת ולראות פנים של צדיק, ואז, כמו משה רבנו, שמשה רבנו היה צדיק, ובזכות זה אתה זוכה לשפלות, לענבה כמו שהיה לו, להתנוצצות. כן, מנצנץ ולא מנצנץ. להתנוצצות של, של קדושה, שאתה מקבל, ואז אתה זוכה לזכות בחיים. הוא אומר, אבל היום אין צדיקים, מה תחפש בן אדם כמו משה, בן אדם כמו אהרון, לא כולם זוכים לי לראות פני צדיק, לזכות לאורות האלה, לזכות לחיים האמיתיים, אלא אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מצוות תפילין, שעל ידי מצוות התפילין אנחנו כל יום מושכים את אותו התנוצצות. אבל מה, מי שלא מניח תפילין, כתוב בתוספות בגמרא שמה, שזה יותר גרוע מכל העבירות שהוא עשה. למה? כי הוא גומר על עצמו, על חיי עולם ושלום. תחיית המתים. מה עם תחיית המתים? ספר התניא כותב, מה יותר גרוע לעשות? לעשות עבירות או לא לקיים מצוות? אה? למה שבע אתה עשה עדיף? אבל אתה עשה עבירות. אומר הספר התניא, שיותר גרוע זה לא לעשות מצוות. למה? על העבירות אפשר לחזור בתשובה. יום כיפור מחפר, מיטה מחפרת, יש כפרה. אבל לא לקיים את המצוות, אתה מפסיד את האור של המצוות. אתה מפסיד את המציאות של חיי העולם הבא. אתה מפסיד את תחיית המתים. אתה מפסיד את כל זה. אתם יודעים, וכל העולם, מה הוא חושב העולם עצמו בעולם? ההנהגה של עולם כמנהגו נוהג. איך קוראים לנו? זה ספר בראשית. ועם ישראל, מה התואר הבראשית שלהם? החודש הזה לכם, קבלת התורה, יציאת מצרים. ואז הגויים באים ואומרים, ליסטים אתם, שכבשתם. מה הגויים אומרים לעם ישראל? אתם ליסטים. אתם לוקחים לנו את העולם הזה. אתם לוקחים לנו את עולם כמנהגו נוהג. אתם יודעים, היטלר ימח שמו, מה הוא היה אומר? ששמו, שמו אותו מדבר בכל מקום, מה הוא היה אומר? אנחנו נעקור מהשורש את העם שלא נותן לנו לחיות בשלווה, כאן בעולם הזה. אמרת, גוי רואה יהודי בכל מקום בעולם, מה הוא רואה? ליסטים אתם. למה? כי אנחנו לוקחים להם את העולם הזה. לוקחים להם, כי אנחנו מראים להם שבעצם העולם הזה זה רק הכנה לעולם הבא. זה הכנה לתחיית המתים. זה הכנה. העולם הזה. כן, נכון. זה אם אנחנו עושים את התפקיד. אם אנחנו לא עושים את התפקיד, אז בעיה כאשר תריד, הוא פרה כולו מעל צוואריך. כשאנחנו עושים את היד שלנו, את התפקיד שלנו, אנחנו כבר, אתם יודעים, אנחנו נושאים על הגב שלנו סדר עולם אחר. זה סדר שכל מקום שרואים אותנו הגויים אומרים ליסטים אתם. כל מקום שיש אדם מישראל יש לו ארבע עמות של ליסטים. זה לפי שיטתם, הם באמת צודקים. כי אנחנו באים לגלות את השם פה בעולם. אנחנו באים לגלות שהעולם הזה זה מצוות ועוד מצוות ועוד מצוות ועוד מצוות. כן, כי אנחנו לוקחים להם את העולם הזה. הם רוצים לשבת בשלווה. לא יכולים, הם רואים יהודי, רואים את השם. הם... הרסת להם את כל המציאות. תראו לכם, היום הדבר הכי בולט לעין. היום אנחנו עם קטן. כמה אנחנו? כמה? עלובים, מה? הייתי באוקראינה, יש שם 40 מיליון איש. וזו מדינה, היא גדולה בגודל שלה, אבל יחסית לרוסיה זה לא הרבה אנשים. 40 מיליון אבל. אתה הולך שם בקייב, 4.5 מיליון איש גרים בעיר אחת. יש שם בניינים על בניינים על בניינים, איזה גובה של בניינים, כמו שכונה שלמה בניין אחד. הרבה, הרבה, הרבה. ואנחנו המעט, עלובים. זה בולט לעין, מוקים. אתה יודע, עושים איתנו חסד. היום החליט הקאנצלר של אוסטריה, לשים את אם יהיה מבצע בעזה, לשים את הדגל שלנו שם. שאם יש שומר, לשים דגל ישראל מעל הממשלה שלהם. אתה מבין, אנחנו עלובים, מרוב שאנחנו עלובים כבר מרחמים עלינו, כבר נותנים לנו
אז זה אומרים, כבשה אחת בין 70 זאבים. אפילו זאב אחד, מה הוא יכול לעשות? גדול הרואה שמצילם. עכשיו, יש עוד משהו, דבר יפה. אז אנחנו היום עלובים, קטנים, מסכנים, עוד מעט נראה את זה, כתוב את זה בנבואה האחרונה. ויש עוד משהו מיוחד היום, שכל מרכז, כל מרכז הכובד של העולם, אמרנו שהצדיקים, החסידים, הקדוש ברוך הוא, שהם סביבו, אז הוא משגיח עליהם, נכון? כי הם ההנהגה. אם מישהו סוטה, הוא משנה את העולם. אז הקדוש ברוך הוא משגיח, הוא מחזיר הכל, מסדר, שלא יהיה סטיות. היום עכשיו, מי נמצא? איפה נמצא היום מרכז הכובד של העולם? שיכול להחריב את כל העולם? פה. פה, בירושלים. פה, בארץ ישראל. היום כל מה שקורה בארץ, כל התקשורת העולמית, הכל, חדשות, רשתות, הכל מופנה לכאן. הכל זה פה עכשיו. אם יש משהו, אם מישהו שרואה את סדר ההנהגה, הכל עובר היום דרכנו. כל הבעיות בעולם עוברים דרכנו. ואנחנו, מה אנחנו צריכים לעשות? מה אנחנו צריכים לעשות? קדוש ברוך הוא אומר, בינו, שנו דור ודור, בורא עולם מדבר אלינו. בורא עולם אומר, ראו אתה, כי אני, אני הוא. איך כתוב שם? כי ידין השם עמו, ועל עביו יתנחם, כי יראה, כי אוזלת יד, ואפס עצור ועזוב. קדוש ברוך הוא יראה, מראה לנו עכשיו שאין לנו כלום. אין לנו כלום. כי אוזלת יד. ואפס עצור ועזוב. אין על מי לסמוך, אין כלום. לא, יש לנו צבא חזק. עכשיו עושים תרגיל בצפון, תרגיל בדרום, תרגיל פה, תרגיל בים. בימים האחרונים עוברים פה מטוסי קרב. מה הם אומרים? ויאמר, אלוהינו, צור חסיו בו. אנחנו סומכים על האלוהים שלנו, אשר חלץ בכם או יאכלו, ישתו יין נסיכם. הם אומרים, אנחנו סומכים על הכסף שלנו, על היין שלנו, על הצבא שלנו. יהיה נסיכם, יקומו ויעזרוכם. ויהיה לכם סתרה, הם חושבים שזה המכסה שלהם. ואז הכתוב צובח ואומר, ראו אתה, כי אני אני הוא. מה זה אני אני הוא? מה הכוונה אני אני הוא? שבן אדם מתגלה אליך, איך יוסף התגלה לאחים? אמר, אני יוסף אחיכם. שבן אדם רוצה להתגלות לבן אדם, מה הוא אומר לו? אני, זה אני. הקדוש ברוך הוא אומר פעמיים, זה אני. אני, אני הוא. ואין אלוהים עמדי. וואי, וואי, וואי. הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול, זה מפריע לי, כל שנייה זה מפריע לי. פעם אחת להעיר, שתי פעמים. בסדר, אבל כל מילה שאני אגיד, אני לא אגיד לדברים. אני יודע, אבל אנחנו לא לומדים הלכה, אנחנו עכשיו דרשות של זה. אז עכשיו, אתם יודעים, בדרך כלל, הרי התאל מסתתר, קדוש ברוך הוא מסתדר בבריאה. מקסימום משגיח מלחלונות, הוא לא, תאמין, הוא לא מגלה את עצמו. הוא עדיין לא מגלה את עצמו. אבל מה? הוא יביא אותנו למקום שאני אני הוא. אין לנו ברירה אחרת. הוא יביא אותנו לשם. אומר הרמב"ן שהנבואה הזאת זה נבואה שקשורה לאחרית הימים. תדעו לכם, מי שיש לו חלק בתורת משה, הוא צריך להגיע לסדר עולם חדש. הוא לא אמור להיות בעולם הזה, הוא לא אמור לחיות עם עולם כמנהגו נוהג. הוא לא אמור להיות עם העולם הזה. הוא העולם הזה, אנחנו ליסטים. אנחנו אמורים לגלות עולם אחר. אומר הרמב"ן, עולם כמנהגו נוהג, והשוטים שקלקלו עתידים ליתן את הדין. השגחה יש רק על חסידיו. אנחנו החסידים שלו, כל עם ישראל, כלל עם ישראל, אנחנו חסידיו. רגלי חסידיו ישמור.
אתם יודעים, רגליים, מישהו אמר לי חידוש אתמול, אמר לי, למה דווקא רגליים? למה לא ידיים? הוא אומר, בגלל שתדע לך, בן אדם אין לו רגליים, הוא לא יכול לזוז. הוא לא יכול ללכת. אנשים חולים בבית חולים שפעת, הם לא יכולים, אין להם רגליים עכשיו ללכת, לא יכולים ללכת. אחד נהיה לו שבר ברגל. עזוב שבר, אבל הוא לא יכול ללכת, הוא לא יכול לפעול, הוא לא יכול לעשות. כן, אבל הוא יכול ללכת, לא צריך לכתוב. אפשר גם להסתדר בלי, אבל אתה יכול ללכת. רגליך סידה בשמו. אבל שאר העולם, עולם כמנהגו נוהג, ורק בסוף יבואו איתם חשבון. אנחנו צריכים להיכנס ולהיות בכלל עם ישראל. דעו לכם, הבריאה אומרת דבר כזה. אתם יודעים, מתי הייתה הבריאה בשלמות? שכל הבריאה התחברה לשלמות אחת גדולה. אתם יודעים מתי? בזמן שלמה המלך. בבית ראשון, בזמן שלמה המלך, כל הבריאה התחברה לעם ישראל בשלמות שלה. כתוב שלעתיד לבוא, יבוא ממלכת שבא, יבוא ויהיה אושר גדול שהמשיח יבוא. מלכות שבא תבוא. גם כתוב שבזמן שלמה המלך, מלכות שבא גם באה. ושאלה את שלמה המלך עידות והוא ענה, והיא מילתה את כל ירושלים באושר וזהב וכבוד. ואתם יודעים מאיפה זה בא? זה בא מאברהם אבינו. אברהם אבינו, כתוב שם שהוא התחתן עם הפילגש, והביא את שבא, את דדן, את מדיין, והם הלכו לארץ אחרת, והוא הביא להם חידות. הוא אומר, מה זה חידות? אומר רשי שם שהוא נתן להם חידות סתומות, תמה, סתום, שהביא להם דברים, אבל מתנות, אבל בצורה סתומה. מי בא וגילה את הדבר הזה? שלמה המלך. ברגע ששלמה המלך ענה להם על השאלות, הם מילאו את כל ירושלים באושר וכבוד. וזה לעתיד לבוא גם יהיה. זה כל האוצרות שעתידים להגיע. והקדוש ברוך הוא דאג לכל המציאות הזאת. רק מה? שאנחנו נגלה, כי אני הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל יגלו. ואנחנו הולכים בינתיים מדחי לדחי. הגענו כבר למקום מזמן כבר, כי יראה, כי אוזלת יד ואפס עצובה הזו. אנחנו כבר מזמן הגענו לשם. לאן הגענו? למציאות ש... למקום שאתה יודע, אין מה, מי יכול להציל אותך עכשיו, תגיד לי? מי יכול להציל אותנו עכשיו? עפר. היום אנחנו יכולים לזוז בכלל, מי שיכול לזוז היום, מטר, אתה לא יכול לזוז בכלל היום. אנחנו תלויים באומות העולם, הם עושים איתנו מה שהם רוצים, כי אפס עצור ועזור. יש כאלה אומרים, יש לנו גרעין, יש לנו זה, יש לנו ההוא, איזה גרעין, איזה נעליים, מה, אתה יודע מה יש להם? אתה יודע מה יש לרוסיה? רוסיה, אם היא לוחצת כמה כפתורים, כל העולם נהיה פיצוחי משיח. אמריקה, בכלל אמריקה, מה, הם הכי איזה. כל מי שחושב להתחבא מאחורי העולם הזה, כוחי ועוצם ידי, מה, יש לו חומה, יקום ויעזריכם ואין לכם סתרה, אוי ואבוי. הרמן כותב, בהמשך הנבואה כתוב, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו בבית שני, לא היו מרננים על עם ישראל, היו מרחמים עליהם, לכו תבנו בית שני. אבל העתיד לא היה נקמה. אבל העתיד הקדוש ברוך הוא ינקם וישנא את כל האויבים שהצרו לעם ישראל. ומתי הם הצרו לעם ישראל? פה באחרית הימים עכשיו. הקדוש ברוך הוא ינקום ונקה וישיב לצריו. אז רואים שכל ההבטחה לעתיד לבוא נמצאת פה. בדיוק עכשיו. ומי מרכז העולם היום? אנחנו. מה?
מה? כן, אבל למה אנחנו המרכז? לא היית בתחילת השיעור, אם היית יודע. איך אתה כותב ג'רוזלם באנגלית, אתה יודע? כן. זה תשע אותיות, אתה יודע מה שלוש האמצעיות? אתה יודע או לא יודע? נו, מה? USA. אוקיי. זה ג'רוזלם, J-E-R, USA, L-E-M. אז שלוש, אנחנו במרכז של אמריקה, אנחנו USA. קטן מ-ג'רוזלם, רק שליש. לכן תראה מה זה, שאתה יוצא מהעולם, הוציא אותו החוצה. אתה מעל הטבע, אתה מושגח, הוא עולם אוהב אותך, משגיח עליך, טפל בך כאילו אתה הבן שלו, ככה, אתה טיפה סוטה, מחזיר אותך, משגיח עליך. זה נקרא השגחה פרטית. ואתה רואה אחד שהוא מתחבר לקדוש ברוך הוא באמת, שומר על הברית, מתפלל, לומד תורה, עושה את מה שצריך לעשות, פתאום הקדוש ברוך הוא מתחיל להשגיח עליו, פתאום הוא זוכה לאמונה, פתאום הוא זוכה לביטחון, פתאום הוא זוכה להשגחה פרטית, פתאום הוא רואה, פאק, פאק, פתאום הוא רואה, ניסים כל היום, לא ניסים מסתרים, ניסים גלויים. פתאום אתה מגלה, אני הוא. פתאום אתה רואה שבורא עולם איתך. אתם יודעים, פעם הייתי בכלא, עשיתי שיעור, היה שם, היה מחלקה של כזה כלא אזרחי, לא צבאי. היה שם מחלקה של אנשים שלוקחים כדורים, כאילו, אתה יודע. בקיצור, היה שם, היה דבר, מה זה מצחיק? באגף רגיש הייתי הולך, אז היו באים 3-4 אנשים, הייתי צריך לספר להם 10 בדיחות בשביל לקנות אותם. אלה, באתי לשם, ולא אמרו לי שזה עם כדורים. ואני מנסה לספר להם בדיחות, בדיחות, לא הולך, לא צוחקים. אני מתחיל להגיד מוסר, פתאום כולם מקשיבים. באתי למפקד, עכשיו לא היה 4, היה 20. באתי למפקד שם, אני אומר לו, תגיד לי, מה הולך פה? אני בדרך כלל עושה ככה, אני אקח. מה שעשיתי, הכל היה הפוך. הוא אומר לי, תשמע, אלה כולם על כדורים, תדע. זה משהו אחר, סגנון אחר. אבל בכל מקרה, רק אני אומר שכאילו היה שם אחד שהיה באמת מצב קשה מאוד. ואף על פי כן, הוא קיבל שם קרוב לכמה מאסרי עולם. ובאותו יום שהוא קיבל את המאסרי עולם, באותו יום נתתי לו את השיעור. ובאותו יום הכנתי שיעור על הנושא הזה שגם אם אתה תמות, אתה יכול לחזור בתשובה. והקדוש ברוך הוא אוהב אותך. הוא באיזה שנה השתחרר מהכלא? בגיל 150. כאילו גם אם אין לך סיכוי, אתה גם יכול לחזור בתשובה. אבל תראו למה אני אומר את זה. לא בגלל מה שזה, אבל אני אומר שתראה מה זה השגחה פרטית. הקדוש ברוך הוא על החסידים שלו שומר ומשגיח עד הסוף. וזה אנחנו עם ישראל. אבל זה רק תלוי בנו, אם אנחנו איתו, או אם אנחנו חס ושלום כמו שהרמב"ן כותב. לכן בעזרת השם שנגיע לאני אני הוא, ואז אין לו קים עמדי, ואז נראה את כל הברכות של בורא עולם. ברוך אדוני לעולם ואמן ואמן.